שלום חברים, ערב טוב. אנחנו רוצים לעשות היום שידור שהוא לא פחות ממדהים. אני לא יודע, בעצם אני אגיד את זה, אבל זה לטעמי אחד השידורים החשובים ביותר שעשינו. עשינו הרבה שידורים חשובים, אבל השידור הזה באמת, יש פה פרטים היסטוריים חסרי תקדים. באמת, באמת חסרי תקדים, פשוט חסרי תקדים. והעניין הוא כזה, יש פה איזשהו פאזל היסטורי שמתחיל להתגלות, שאני לא יודע עד כמה היה אפשרי בכלל לדבר עליו עד לא מזמן. באיזה מובן? במובן שהיום יש פה הרבה דברים שמתחברים ביחד, הרבה דברים שבאים מקצוות שונים, לא יודע איך להכין את זה, של המציאות. ומראים לנו תמונה שלדעתי את החלקים של הפאזל הזה, ספק אם היה אפשר לחבר ביחד עד לפני לא מזמן, כי יש פה קצוות שמגיעים דבר אחד מספרי הקבלה שלנו בעצמם, דבר אחד מכירים ממקורות היסטוריים, שנהפכו עקרונית זמינים לנו רק בשנים האחרונות, דרך האינטרנט. וכששמים את כל הפאזל הזה ביחד, מבינים בעצם תמונה של המציאות, תמונה היא של ההתפתחות ההיסטורית של המציאות האנושית כולה, שלא היה אפשר לתאר אותה לפני האינטרנט, לפני העידן שלנו. וברגע שאתה שם את כל החלקים האלה של הפאזל, אחד מול השני, ומסתכל על האופן שבו התפתחו את הדברים, אנחנו נראה את זה בהדרגה, מבינים תמונה שהיא לא פחות ממדהימה. עכשיו, אולי אפשר להגיד שזה היה באחריותה של האקדמיה לעשות את הדבר הזה. זאת אומרת, מבחינה היסטורית, לבוא ולתאר לנו את כל הדברים האלה בצורה מסודרת ולכל הפרטי פרטים האלה, אבל יש שתי מניעות לכך. דבר ראשון זה עניין של אינטרנט, וכמובן, לא בהכרח היה להם את האינטרנט מסיבות ברורות להציג את הדברים במירה. ודבר שני זה גם עניין של ידע, כי גם אם מבחינים באיזשהם מעטפת חיצונית של עובדות מבחוץ, אבל כל עוד שאין לך את כתבי הסולם, שאתה יכול לדעת שהדברים האלה, האופן שבו הם מתחברים אחד לשני, אתה לא יכול לראות את התמונה הזאת. בוא נסביר על מה אנחנו מדברים פה. יש לנו כאן מאמר מאוד מפורסם של בעל סולם, נקרא שופרו של משיח. במאמר הזה זה אחד מהמאמרים, ולאחרונה גם יצאו מאמרים נוספים שמוסיפים לזה, במאמרים מתן תורה המורחב בהוצאת אור שלום, שבהם בעל הסולם מדבר על ההיסטוריה של פרסום הקבלה, על ההיסטוריה של התפתחות חוכמת הקבלה, וזו היסטוריה מתמשכת מאוד, וחלק מזה, יש תקופות שפחות או יותר דיברנו בשידורים שלנו, במיוחד ראשית התפתחות הנצרות, למשל, דבר שעשינו הרבה שידורים, והסברנו שבעצם הנצרות היא תולדה של, תולדה מעוותת של הבנות משיבשות בחוכמת הקבלה, וכל בעצם סיפורי הנצרות הם טלאים, טלאים, טלאים של אנשים שהבינו דברים מאוד משובשים מהקבלה, ויצרו מהם איזשהו סיפור מסביב, סיפור שלא היה ולא נברא, של ישו ושל אישה שהיא בתולה וכו' וכו', כל הדברים האלה הם משלים מהקבלה שעובטו. עובטו על ידי הכנסייה הנוצרית, עובטו על ידי הנוצרים, והפכו בסופו של דבר, התרקמו והתגשמו על ידי הסיפור כפי שהם מכירים אותו. עכשיו, זה בשופרו של משיח. בעל הסולם מסביר איך החיצוניים, איך הקליפות, לקחו מעטפת דקה מאוד מהחוכמה וכו'. ואחר כך הוא מדבר על התגלות הזו. זאת אומרת, הוא אומר כשהזוהר נגנז, היו לזה סיבות בימי רבי שמעון בר יוחאי וכו', וגם נכנס לפרטי פרטים, מי בדיוק חיבר את הזוהר, מה החלק של רבי שמעון בר יוחאי וכו', זה נוגע לשידורים אחרים, אבל הוא כותב פה ככה, הוא כותב פה דבר מאוד מעניין, על תקופת רבי משה דיליון. והיה אמנם רצון בשם שהתגלה, על כן התגלגל הדבר עד אלמנת רבי משה דליון, שהרשה כתב יד מבעלה, וכנראה שלא גילה לה כלום מאיסור ההתגלות,
ועל פי מקרה נתנה אותו למכירה כנודע. בעל הסולם מתאר את הסיפור הידוע על התגלגלות הזוהר בפרסומו ברבים, שרבי משה דליון היה אחד מהמקובלים שברשותם היה מיודעי סוד שברשותו הופקד הזוהר הקדוש, ואחרי מותו, האלמנה שלו שרשן זה פשוט פרסמה את הכתבה בלי ידיעה שזה אסור לפרסם. וככה יצא שזה התקבל, הוא אמר בעל הסולם, זה לפי רצון השם יתברך. אבל כאן אומר בעל הסולם משפט שלכאורה הוא משפט די מפתיע. אומר ככה, אכן עד היום הזה גרם הדבר חורבנות מרובים בקרן בית ישראל מטעמים הנ"ל. למה הוא מתכוון? האם אנחנו יכולים לתת להבין באיזה הקשר בעל הסולם אומר שפרסום הזוהר גרם לחורבנות רבים בקרן בית ישראל? אתה יכול לתאר את הכוונה שלו, למה הוא מתכוון? אוקיי, הזוהר התפוסל לפני בוא נגיד 800 שנה, 700 שנה. מה בדיוק, איזה חורבנות בדיוק גרם פרסום הזוהר מאז? למה, הוא לא מבאר למה הוא מתכוון. אבל לא משובשות. אבל איזה? האם אנחנו, כן, זאת אומרת, הוא משאיר את זה רק ברמת משפט. אבל ביאור מלא של למה בדיוק מתכוון בעל הסולם בדבר הזה, פשוט, כן, אנחנו, אתם יודעים, זה גרם חורבנות, אבל מה? אז אומר, אבל אין לך רעה בלי טובה, ועל כן השליטה הזאת שהאומות השיגו על ידי גניבת סודות התורה, גרמה גם כן דחיפה גדולה להתפתחות הקדושה. אשר לפי השערתי, איננו בדור הזה עומדים ממש על סף הגאולה, אם אך נדע איך להתפשט חוכמת הנסתר בהמון. עכשיו, בהמשך של הספר הוא אומר מה לעשות שתנאי לגאולה, ושהאומות יכירו בגדולתה של חוכמת הקבלה. אבל למען השם, הוא אומר שהאומות השיגו שליטה על ידי גילוי ספר הזוהר? איפה רואים דבר כזה? עכשיו, מה העניין? העניין שהמשפט הזה, שבעל הסולם כותב, מסתבר, וזה זה, זה לא יאמן, אני רוצה לעשות את השידור הזה, ולדעתי אנחנו ניגע רק בקצה המזלג מכל מה שצריך להגיד פה. אבל היום, שיש לנו את ויקיפדיה, ויש לנו את הדרך להיכנס למקורות ההיסטוריים, אתה מבין שהמשפט הזה של בעל הסולם זה מועד שמחליף את המרובה, ויש פה סיפור היסטורי מטורף מאחורי המשפט הזה. אז בואי, אנחנו כבר עשינו שידור אחד מהספר הזה, אמרנו שזה ספר שנקרא בשם The Occult Roots of Nazism. Secret Aryan Cults and Their Influence on Nazi Ideology. עכשיו, הספר הזה הוא לא ספר קונספירטיבי, הוא לא איזה ספר קונספירטיבי, למעשה, הוא יוצא בהוצאת ספרים מאוד מאוד מכובדת, של אחת האוניברסיטאות המכובדות בעולם, New York University Press, זה ספר מחקרי, היסטורי, אקדמי, אוקיי? שמתאר את השורשים ההיסטוריים של הנאציזם מלפני היטלר, אוקיי? והספר הזה כאן פותח לנו שער לנושא שלם, שזה שער בלתי נתפס בכלל לפרקים שלמים בהיסטוריה שאנחנו בכלל לא מודעים להם. וכשאתה שם אותה יחד עם ידע מסוים בקבלה, אחד מול אחד, אתה מבין שמתגלה כאן תמונה בלתי נתפסת בעליל. אז בוא נתחיל ונקרא. דרך אגב, אמרנו שאת הספר הזה קיבלנו בהמלצה מאחד מוזיקאי אגדי בשם גלן דנציג, בכל מקרה, בוא נקרא קצת מהספר, ונזכר גם בדברים שאמרנו באחד השידורים הקודמים, אוקיי? אז מה שאנחנו אמרנו, זה שאחד אפשר להגיד אבות הנאציזם בגרמניה, היה אדם בשם יודו וון ליסט, אוקיי? הוא היה גורו, מחשף, מיסטיקן, אידיאולוג גרמני לפני היטלר. והוא הניח את היסודות לנאציזם. אנחנו עושים שידור שלם עליו, לא רק עליו, אבל על התשתית האידיאולוגית של הנאציזם בגרמניה מלפני היטלר. והרבה הרבה הרבה מהרעיונות שהיטלר השמיע הם פשוט ציטוטים משירים של גוטו וון ליסט. אוקיי? עכשיו, כאן בספר בעמוד כן, באותו סף שציינו דוקטור צוף נאציזם,
בעמוד 62, אוקיי? הוא מתאר פה בספר, הוא נכנס לתיאור של הרעיונות והמקורות של הרעיונות האידיאולוגיים של אותו גודו וון ליסט. גודו וון ליסט כתב הרבה מאוד כתבי יד, אוקיי? ובין היתר כתב כאן, הוא מתאר שהוא כתב חיבור קצר בשם Das Mittelalter in Armentum, אוקיי? חיבור בגרמנית, הכל בגרמנית. אז אני אקרא באנגלית ואנחנו לאט לאט נברר מי הם אותם דמויות היסטוריות ואיזה תפקיד הם שיחקו בהיסטוריה, אוקיי? In a short essay, This Mittelalter in Armentum, List described a further group of Armenist secret agents. זאת אומרת, אותו גודו וון ליסט האמין, אוקיי? הוא יצר איזושהי תפיסה אידיאולוגית מיסטית, ומי שרוצה שיראה את זה בשידור הקודם, לפיה לגרמנים הייתה חוכמה מיסטית קדומה, חוכמה גנוסטית, אוקיי? איזושהי חוכמה תיאולוגית, לפני הנצרות. הוא האמין שהנוצרים באו ובעצם הכחידו את המיסטיקה הגרמנית המקורית. דרך אגב, שהוא האמין שהיא תורת הקבלה. אוקיי? הוא האמין שלגרמנים הייתה קבלה קדמונית והיו כהני דת גרמנים, ו שאותם כהני דת גרמנים הוכחדו על ידי הנוצרים, נרדפו על ידי הנוצרים, הוכחדו על ידם, נקראו ברברים על ידם, וכל עדות של אותה חוכמה קדמונית נעלמה מן העולם. עכשיו, כחלק מהתיאוריה הזאת של גודו וון ליסט, אנחנו לא מביעים ביקורת עליה כרגע, אנחנו נגיע לזה, הוא זיהה דמויות היסטוריות מסוימות שהיו כביכול יודעי סוד. יודעי סוד של אותה חוכמה קדמונית שהוא דיבר עליה. עכשיו, חלק מהם היו אנשי רנסנס. אוקיי, אז בוא נקרא את זה באנגלית ולאט לאט נברר מי היו אותם אנשים. ונגיע לביור היסטורי אמיתי לגבי הדברים האלה. These were the Renaissance humanists whose interests had focused on the rediscovery of the Hermetic text. Specifically mentioned by Liszt were Pico della Mirandola. אוקיי? אז בואו ננסה לברר מי היה אותו פיקו דלה מירנדולה, וגם בין היתר הוא דיבר על יוהן רוכלין, אוקיי? שני אנשים מאוד מאוד חשובים, שננסה לברר מי הם אותם אנשים. Liszt claims that the revival of Neoplatonist and Hermetic Kabbalistic ideas marked an effervescence of the ancient national gnosis following the weakening of the Catholic stronghold in medieval Europe. אוקיי? זאת אומרת, לפי גודו וון ליסט, העובדה שאותם אנשים הפכו להיות דמויות מפתח בתקופת הרנסנס, היא עדות לכך שהכנסייה הקתולית נחלשה וערערה את השליטה שלה, התערערה השליטה של הכנסייה הקתולית על העולם האירופאי, והתחילה התעוררות רוחנית של כביכול חזרה לאותו גנוסיס קדמון שליסט האמין שהוא גרמני במקור. עכשיו, בואו נראה מי זה אותם דמויות שהוא מזכיר. אותו פיקו דלה מירנדולה ויוהן רוכלין. בואו נתחיל מפיקו דלה מירנדולה. פיקו דלה מירנדולה היה הוגה דעות איטלקי, אוקיי? שנחשב, שנייה אחת, שנחשב אחד מהראשונים, מהאירופאים הראשונים שעסקו בתורת הקבלה. אוקיי? עכשיו, במאה ה-14 לספירה, רגע שנייה, 14-15.
אחרי משה דילון. כן, אחרי משה דילון. שנייה. שנייה אחת. אוקיי? אז, בוא נקרא עליו קצת. הוא... היה ככה, אז כתוב פה בוויקיפדיה. כאמור, מפעל חייו של פיקו היה האחדות כל האמיתות הדתיות, המדעיות והמיסטיות לאמת אחת כללית וחובקת כל. בגיל 23 חיבר את 900 התזות, ההיגדים. הוא ביקש להתווכח עם המלומדים הקתולים בוותיקן על 900 התזות שחיבר, אך איש לא הסכים להתווכח עמו. עקב החשש שבוויכוח יובעו דברי כפירה, וראשי הכנסייה לא רצו להאשים אציל נכבד בכפירה, אך גם לא לאפשר הבאת דברים כאלה בפומבי. לאחר שהוקה ככופר, חיבר פיקו את הנאום על כבוד האדם, על מנת לשכנע את ראשי הכנסייה להתווכח עמו. אך נפטר בגיל 31 מהעלה, לפני שהספיק לשאת את הנאום, שהתפרסם רק לאחר מותו כמסה בפירנצה הסובלנית יחסית. רק שנייה אחת חברים. אוקיי, אז בואו נסביר. אותו פיקו דה מירנדולה היה בעצם זו עובדה היסטורית. הוא היה האדם הראשון בהיסטוריה שהוחרם על ידי הכנסייה הקתולית. שהכתבים שלו הוחרמו על ידי הכנסייה הקתולית. לא הגמרא, לא ספר הזוהר, לא אף כתב עת יהודי, צונזרו, זאת אומרת, הגמרא צונזרה. הגמרא על ידי כנסיות מסוימות נשרפה. אבל החיבור הראשון בהיסטוריה שהוחרם על ידי הכנסייה הקתולית היה החיבורים של פיקו דה מירנדולה. עכשיו, מה עשה פיקו דה מירנדולה? הוא, בין היתר, תרגם את הזוהר, הוא כתב 47 תזות אודות הקבלה, לצערנו הוא היה בכל זאת נוצרי, ולכן הוא רצה להוכיח מתוך הקבלה את אמיתות הברית החדשה, אבל זה לא הדבר היחיד שהוא עשה, אוקיי? בעצם התזה שלו הייתה תזה של הגנה על חיבורים דתיים שאינם נוצרים, בין היתר הזוהר, בין היתר ספרי יהדות, שאותם הוא למד, אוקיי? ובין היתר ספרי מדע. עכשיו צריך להבין, אנחנו מדברים כאן על התקופה של ימי הביניים. ימי הביניים זאת אומרת, זו תקופה שבה הכנסייה שלטה באופן מוחלט, מוחלט, בידע האנושי, בתודעה, באיזה ספרים מותר ללמוד, איזה ספרים אסור ללמוד, וכו' וכו'. אם הכנסייה אמרה שדבר מסוים הוא כפירה, אם הכנסייה אמרה שדבר מסוים הוא אסור, בן אדם שהיה עוסק בדברים האלה היה מוצא את מותו. לא היה מדע, לא היה ידע, לא היה שום דבר. חושך מוחלט. זאת אומרת, זה לא לחינם זה נקרא ימי הביניים, באנגלית The Middle Ages או The Dark Ages, הימים החשוכים, בגלל שהשליטה של הכנסייה הקתולית הייתה אבסולוטית והביאה לחושך על פני האנושות. אוקיי? עכשיו, פיקו דה מירנדולה, אמנם היה מקובל נוצרי, אמנם טעה בהרבה מאוד דברים, טעה. זאת אומרת, ההבנה שלו בקבלה הייתה טועה מאוד. כן? כי הוא, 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 הוא חשב שאפשר מתוך הקבלה להוכיח את אמיתות הנצרות, כן? בדרך אגב, שתדע שנוצרים יכולים להיות חסידי אומות עולם, גם אם הם מאמינים בישו הנוצרי. אתה יודע, זה שלפי ההלכה, לפי גם הרמב"ן כותב את זה, והסיבה היא שגויים לא מוזרים לשיתוף. זאת אומרת, יהודים, בשביל יהודי זה דבר מאוד חמור, לחשוב, כן, להאמין באלימות הנוצרית. אבל אדם יכול להיות נוצרי, יכול להיות אפילו נוצרי עדוק, ובכל זאת לחשב חסיד אומות עולם. אוקיי? עכשיו, אותו פיקו דה מירנדולה, ושוב, מדובר פה בהיקפים עצומים של חומר, שצריך ללמוד אותם לעומק, אבל לפי הרושם הראשון שלי, היה חסיד אומות עולם. והוא בא לכנסייה, תבין, הוא נפטר בגיל 33 בסך הכל,
הוא מרד נגד הכנסייה הקתולית בגיל 23, אוקיי? בגיל 23 הוא פרסם ספר בשם 900 תזות, שבהם הוא פשוט יצא נגד הכנסייה הקתולית. בהגנה על הצורך האנושי לחקור, והצורך האנושי לעסוק במדע, והצורך האנושי למצוא את החופש הרוחני שלו בלי הגבלה. והכמרים הקתולים סירבו לדון איתו בספרים האלה. ואחר כך הוא חיבר חיבור עוד יותר חשוב, בשם הנאום על כבוד האדם, וגם החיבור הזה פשוט הוכרז, פיקו דה מירנדולה היה אחד האנשים העיקריים שהוכרז ככופר על ידי הכנסייה הקתולית, למרות שהוא לא היה כופר בכלל, אדם דתי. ולימים, ההיסטוריונים המודרניים, ההיסטוריונים בני תקופתנו, כמעט לחלוטין תמימי דעים, שאפשר להכריז על תחילת תקופת הרנסנס, תבין, וכשאנחנו מדברים על רנסנס, הכוונה היא יציאה מימי הביניים, אוקיי? אפשר להכריז על פיקו דה מירנדולה כמבשר תקופת הרנסנס. אוקיי, זאת אומרת, היסטוריונים מודרניים מודים היום שהחיבורים של פיקו דה מירנדולה הם בעצם נחשבים הסנונית הראשונה, כמו הסנונית הראשונה ששלח מנוח, היונה שנוח שלח, היונה של תקופת הרנסנס, זה מבשר תקופת הרנסנס. עכשיו תבין, כשאנחנו מדברים על רנסנס, אנחנו מדברים על יציאה מחשכת ימי הביניים. זה בעצם, זה סוג של יציאת מצרים אנושית. כן? האנושות הייתה תחת שליטת הכנסייה הקתולית, ופתאום יש לך ניוטון, פתאום יש לך גלילאו גלילי, פתאום יש לך את המדע מתחיל לפרוח וכולי, ויציאה מחשכת ימי הביניים. עכשיו, בוא נראה מה כתב פיקו דה מירנדולה בחיבורים שלו. וננסה להבין מה המקור לרעיונות הללו. אז בוא נראה. The Orientation on the Dignity of Man. זה החיבור של הנאום בכבוד האדם. זה אותו חיבור שהוחרם על ידי הכנסייה. The Orientation of the Dignity of Man, The Hominus Dignitate, בלטין מתקנית, is a famous public discourse composed in 1486 by Pico de Mirandola, an Italian scholar and philosopher of the Renaissance. זאת אומרת, זה חיבור שחובר בשנת 1486, שהיה פילוסוף של הרנסנס, אבל הוא עסק גם בקבלה. הוא לא היה רק פילוסוף, הוא היה מה שנקרא היום מקובל נוצרי, כן? It remained unpublished until 1496, זאת אומרת 10 שנים אחרי שהוא חיבר אותו ואחרי מותו, החיבור הזה התפרסם רק לאחרי מותו, The Pico Project, a collaboration between the University of Bologna, Italy, and Brown University, United States, dedicated the Orientation and others have called it The Manifesto of the Renaissance. זאת אומרת, לפי הרבה היסטוריונים, זה נקרא המניפסט שבישר את תחילת הרנסנס. עכשיו, יש פה את הסיפור של, את הסיפור הזה, סיפור המסגרת, ועכשיו בוא נקרא קצת על הטענות שלו. שנייה אחת. הטענה שלו היא כזאת, In the Orientation, Pico justified the importance of the human quest for knowledge within the Neoplatonic framework. אותו פיקו דה מירנדולה, התזה המרכזית שלו הייתה לתמוך בחיפוש האנושי אחר ידע, כחלק מאיזושהי תפיסת עולם שנקרא נאו-פלטוניזם, נאו-אפלטוניות. זאת אומרת, חידוש השאיפה למחקר ולידע שגדעה אותה הכנסייה הקתולית בימי הביניים. ואיך הוא מצדיק את זה? היה לו הסבר תיאולוגי. תקשיב להסבר שלי ותגיד אם זה מקצר לך מוכר באוזן. He writes that after God had created all creature, לפי הטענה שלו, אחרי שבורא עולם ברא את כל היצורים, he conceived of the desire for another sentinel being הוא דפרישט אול היסבור. הוא רצה שיהיה עוד יצור שיוכל ליהנות או להתרשם
מכל מפעל ידיו של, של בורא עולם. אוקיי? But there was no longer any room for, in the chain of being. אבל לא היה יותר מקום בשלשלת ההשתלשלות, בסדר ההשתלשלות של המציאות. כי בורא עולם כבר ברא את הכל כביכול. All the possible slots from angels to worms, כל המדרגות בין מלאכים לתולעים, had been filled, כבר שובצו. So God created man such that he had no specific slot in the chain. ככה שהבורא ברא את האדם, ככה שאין לו איזשהו מקום מסוים בתוך השלשלת הזאת. Instead, men were capable of learning from and imitating any existing creature. אבל במקום זה, בני האדם יכולים ללמוד ולחכות כל יצור במציאות, בין אם זה חיה ובין אם זה מלאך. When man philosophizes, he ascends the chain of being towards the angels. אבל כשהוא חוקר, הוא מתקדם בשלשלת הזאת לכיוון המלאכים. And communion with God, ולדבקות עם השם. When he falls to exercise his intellect, אבל כשהוא מתרשל בתפקיד שלו להגיע לדבקות עם בורא עולם, he vegetates. הוא נופל בשרשרת הזאת, קורס. Pico did not fail to notice that the system made philosophers like himself among the most dignified human creatures. מאיפה אנחנו מכירים את הטיעון הזה? מהזוהר הקדוש! זה מהות הזוהר הקדוש. זה, מהות, זה לא מהות, אבל זה עניין של חוכמת הקבלה. זאת אומרת, שאת היסוד שלו, בתזה שלו, הנאום בכבוד האדם, שדרכו הוא מרד בכנסייה ובעצם פתח את השערים לתחילת הרנסנס ולהיסטוריה המודרנית כפי שאנחנו מכירים אותה, שבלעדי זה לא היה ניוטון, לא היה גלילאו גליליי, לא היה אומנות, לא היה, שום דבר לא היה. המפתח שבעזרתו נפתח עידן הרנסנס, זה הזוהר הקדוש. למה? כי מה כתוב בזוהר הקדוש? בזוהר הקדוש כתוב שהבורא רצה להטיב את, לברוא את העולם כדי להטיב לנבראיו. יש לי מגדל מלא כל טוב, ואין לי מי שיענה ממנו. הזוהר אומר, המלאכים לא יכולים ליהנות מהמגדל מלא כל טוב, ולכן הקדוש ברוך הוא ברא את בני האדם, בשביל שיהנו מהטוב שהקדוש ברוך הוא יצא. ולכן הרעיון הזה שדרך חקר הבריאה, האדם מגיע לדבקות עם השם, לדבקות עם העולם, וזה דבר שהוא נחלת כל באי עולם, זה רעיון שמקורו בזוהר הקדוש. זאת אומרת, שאת הכוח למרוד נגד הכנסייה הקתולית ונגד ימי הביניים, הכוח הרוחני לעשות את זה בדרך ככה לפתוח את כל השערים לתחילת תקופת הרנסנס, הייתה מכך שהוא עשה, מכך שאת הכוח התקבל מהזוהר הקדוש. זאת אומרת, גאולת האנושות כולה בעצם התחילה על ידי הזוהר. זה רעיונות שההשראה מהם, ההשראה אליה, התקבלו לחוכמת הקבלה. ובואו אני אראה לך עוד דוגמה לזה. עוד דוגמה לדבר הזה, מספר קצת פחות מוכר, שהוא גם ספר קבלה, עוד מלפני התקופה הזאת, עוד מלפני אפילו גילוי הזוהר, של רבי יוסף ג'קטילה. אז תסתכל, מה כותב רבי יוסף ג'קטילה? שים לב לדמיון. יש לו ספר שנקרא, זה ספר לא כל כך מוכר, אני חושב ששי ססי באורון עשה פעם שידורים מהספר הזה, זה נקרא סוד הנחש. יש בו כמה דברים עמוקים מאוד בספר הזה, עמוקים מאוד מאוד מאוד. הוא כותב, כותב פה ככה. תקשיב טוב, ותגיד לי אם זה לא אחד אחד מה שקראנו הרגע. כותב פה רבי יוסף ג'קטילה מבאר את ההבדל בין אדם למלאך. אז הוא אומר ככה, אחר שידעת זה, דע כי הדברים שהם טמאים, כל הכוחות החיצוניים השוכנים סביב היכל הקודש הפנימי,
בין אותם הכוחות החיצוניים שהם קרובים לאחד, בין אותם שהם רחוקים, משיגים ורואים כל אחד, כפי שראוי תוקף גדולת השם יתברך. זאת אומרת, כל הכוחות, כולל הכוחות המלאכיים, יש להם איזשהי מקום שנגזר עליהם, וזה המקום שלהם שמהם הם יכולים להשיג את בורא עולם. ויותר מזה ופחות מזה הם לא יכולים להשיג. ורואים כל אחד כפי שראוי תוקף גדולת השם יתברך, יופיו ונועם היכלו. אבל אינם נכנסים לפנים. ואין לאחד מהם רשות לצאת חוץ לגבולו, אלא כל אחד עומד במקומו, רואה ומשיג מסך ופרגול. וכן כל כוחות התאומה שומעים ויודעים כל אחד במקומו, ראוי לו במחיצתו, לפי שאין לשום אחד מהם רשות ויכולת להיכנס לפנים ולצאת חוץ למחיצתו. ומחיצה שלו נקראת פרגוד. וזה אומר בכל מקום, כך שמעתי מאחורי הפרגוד. זאת אומרת, לכל הכוחות, בין אם זה כוחות התאומה, בין אם זה כוחות הקדושה, הכוחות המלאכיים, מה שנקרא, ושוב, זה לא מיסטיקה. זה... צריך לבאר למה מתכוונים שמדברים על מלאכים. אבל אותם כוחות, יש להם גבולות מוגדרים. הם לא יכולים לצאת פנימה והחוצה. מהמקום שמוגדר להם. אוקיי? והנה כל אותם הכוחות החיצוניים הרואים היופי, היכלות הפנימיים והמעדנים והתלוגים והכתרים והנחלות והססון והשמחה, שהם בהיכלות הפנימיים מתאבים ונחשפים להיכנס. להידבק בהיכלי עונג הפנימיים. לפי שבפנים עומדים כל שמחות ותענוגים ומעדנים מבני כבוד. אבל בחוץ אין שם זולתי אותם הגרעינים והעצמות והקליפות שלא יתרבו גבוהים מבפנים. וזה שעוד סוד משעול הקרמים והסוד הנותן מטר על פני הארץ, על פני חוצות ומרוב תשוקת הכוחות החיצוניים ותאוותם להיכנס לפנים ונחשפים ומתוקקים, אין שקטים רגע שלא מתאבים להיכנס ולהידבק בפנים. עכשיו תראה מה אומר, ודע, כי האדם לבדו יש כוח ותאווה להיכנס לפנים ולצאת לחוץ. בין האדם הוא היחיד שיכול לנווט דרך סולם המדרגות. וזה סוד נעשה אדם בצלמנו כדמותינו. תראה כמה שזה דומה. וכתיב, אין האדם היה כאחד ממנו לדעת טוב ורע, וכו'. ולפי שאדם משוכלל בכל הדברים העליונים והתחתונים, נתן השם יתברך בידו לבוא להיכל הקודש ולצאת לחוץ ולהכניס ולהוציא. זאת אומרת, האדם הוא היחיד שיכול לעלות למעלה ולמטה בסולם המדרגות. ממורמי עליונים, עד תחתוני תחתונים, בדיוק כמו שהשמיע פיקו דה מירנדולה, כן, דאבדי, בפני הכנסייה הקתולית. זאת אומרת, את ההשראה לרעיונות שהוא לקח מהזוהר ומכתבי הקבלה. אבל ציווה אותו והפקידו, שישמור לבן יכניס פנים לפנים ועל יוציא טהורים לחוץ. וכן ציווה הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון והניחהו בגן עדן לעבדה ולשמרה, ולעבדה ולשמרה בוודאי, בגשר לשמרה. מכאן תבין כמה הוא כוחו של אדם בקיום המצוות או בעשות העבירות, ולפי שהאדם הוא רגל מרכבות עליונות ותחתונות, יש בו כוח לצאת ולבוא ולהביא ולהוציא, נצטווה בגן עדן בתחילה ונצטווה בארסנה בסוף. אתה מבין? זאת אומרת, את ההשראה לדברים האלה התקבלה מכתבי הקבלה. ואנחנו לאט לאט מתחילים לראות, ואנחנו נראה את זה בעזרת השם בסדרת שידורים, שחוכמת הקבלה עיצבה, אנחנו רואים את זה באופן קונסיסטנטי, את המציאות ההיסטורית הכלל אנושית, הכלל אנושית של כמעט כל מה שאנחנו מכירים כהיסטוריה האנושית. שלא לדבר על תחילת הנצרות, שעל זה דיברנו, שאנחנו בעצם מבינים שהרנסנס התאפשר רק כתוצאה מפרסום גילוי ספר הזוהר, שזה כשלעצמו הדבר פשוט בלתי נתפס, ואנחנו גם, דרך אגב, אם אתה זוכר, עשינו שידורים על אזיק ניוטון, ואמרנו שגם חלק מהמהפכה המדעית והאידיאולוגית של אזיק ניוטון, שעבה את כוחם מבעב מספר הזוהר. עכשיו, אנחנו נראה בהמשך בעזרת השם, שהנאציזם מקורו מבוסס בתובנות מעוותות של אותם מיסטיקנים גרמנים שלקחו מספר הזוהר. ובקיצור, בפשטות, כמעט כל ההיסטוריה המודרנית מתחת לפני השטח, בצינורות, מתחת לפני הקרקע, זורם ההשפעה של ספר הזוהר, ובעצם נותנת את אותותיה בהתפתחות האנושית. ברגע שחושפים את התהליכים האלה, שמים את כל הדברים האלה,
זה מול זה, ומבינים שהכתבים הללו נתנו את ההשראה בהדרגה, לאנושות להתפתח למקום המודרני שבו אנחנו נמצאים כרגע, מבינים את האימפקט הבלתי נתפס שהיה לספר לאורך השנים, וזה הרבה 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 מעבר למה שאנשים בכלל משערים. זה רק שידור אחד מיני כמה שאנחנו נעשה משהו בסדרה הזאת. אז חברים, יישר כוח, והמשך יום יום.